למה לעשות, אני לא אסביר כאן, נדמה לי שבשיחה קודם הסברנו למה השיר עשה בכיסלב, זה זמן מיוחד לצאת, למה? אזכיר לך רק את הפסוק כדי שתבין שיש משהו. ההשתחררות משיבוד מלכויות נגמר בי"ז כיסלב תש"ח, זה הסברנו. דרך בלפור, שהתחיל בי"ז חשוון תש"ח, עבר דרך סן רמו והגיע לי"ז כיסלב תש"ח. זה גם כי יש גימטריה חשובה מאוד, לא גימטריה, אלא טריקן חשוב מאוד. אדם, המילה אדם הוא מהמקובלים, זה אדם הראשון, דוד המלך ומשיח. בין אדם הראשון לדוד המלך יש 2854 שנים, תכפיל את זה, זה תש"ח, עד תש"ח. זה היה הזמן שמסוגל להביא את המשיח, רק החמצנו אותו, אבל קיבלנו להתחלה. השתחררנו אז מאומות העולם. זה היה הסתיו עבר. עכשיו הגשם חלף הלך לו, עכשיו צריך להשתחרר בגשם חלף הלך לו. גשם חלף הלך לו זה ערב. זה המדרש, שני חלקים של גאולה יש. יש גאולה להשתחרר מאומות העולם, זה נגמר בי"ז כי זה בתש"ח. עכשיו צריך להשתחרר משיבוד מלכויות של הערב. במיוחד ערב זה יוצא בדיוק, השנה זה מצוין, ערב רב זה בדיוק ערב, ערבי, ורב זה ערב רפורמי, זה רב זה יותר חזק. זה צריך לסחר בהם, וגם הסתיו זה הרב שהם רצו להיות רב ראשי במקום רב של הנוכחי. עכשיו אני רוצה להסביר מה עושים. שאלתם, דברים ריאליים. איך עושים? אמרתי לכם, שתי דברים יש לזכור. הפסוק שהגאון משתמש בו, הקטן יהיה לאלף. הקטן יהיה לאלף. אמר הגר"א, כל מה שאדם עושה בשביל באחרית הימים מתחיל בקטן ונהיה אלף. למשל, אני זוכר את יד שרה. יד שרה היה אקבח פשוט קטן, הפך להיות אימפריה. בית יעקב, שרה שיר לימדה כמה בנות, הפך להיות המהפכת החינוך הכי גדולה בהיסטוריה של עם ישראל. רואים מכאן מה שהגאון אומר, הגאון אומר, הקטן יהיה לאלף. וזה התפקיד שלנו, בעוד הגאון אומר, כתוב, כל אשר יוסף עושה מצליח, השם בידו עושה, אבל עשייה, שתי דברים תנגן, רק עשייה, לא צעקות ולא יושבת נגד, אלה שני דברים, זה הגאון, עשייה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, איך אפשר להתחיל בעשייה? יש את כל גם כן, הנחל החרדי התחיל ב-32 חיילים. היום יש לה אלפים אלפים. זה מה שהגר אומר, גוש קטיף. היה שתי חממות, היום זה הפך להיות אימפריה אדירה. אני אראה לכם כמה זה אימפריה. אתה רוצה לראות כמה זה אימפריה? רק הסלט לבד. אם אתה רוצה לראות את התמונה בחדר האחרון, על הקיר. יש. 10 דונם המפעל של עכשיו. משתי דונם של ירק מלטולאים. תביא את זה, חיים, אחד האחרון, אחרון. על הקיר יש שם תמונה. אחרון? שתי דונם, הפך להיות אימפריה. היום המפעל שלהם 10 דונם לבד. המפעל, לא הירקות. המפעל ששם עוזבים את הירקות ומטפלים בהם, זה 10 דונם. שתי דונם, ככה זה התחיל. שתי דונם לגדל את ירק פלטרים. אתה רואה? זה המפעל היום. זה היה בגוש קטיף וזה היום. לכן אל תהיה בז ליום קטנות. את המשאיות, לפי המשאיות תראו את גודל הבניין.